ארבעה ימים חלפו מאז הדחתה של אנגליה בשלב שמינית הגמר, והרוחות בממלכה מסרבות להירגע. כדי להבין כיצד מתמודדים השחקנים עם הביקורת הקשה שמותחת בהם, ביקשנו לשוחח עם חלוץ הנבחרת המאכזבת, וויין רוני. Good evening, Mr. Rooney. Hi. Wayne, before the World Cup, you were looking very good. What's happened during the games? Hi. Mr. Rooney? Yes. איך זה שאתה מדבר עברית? מה לעשות, אני הברזתי מאנגלית בבית ספר. אוקיי. אני רק יודע כללות שזה בינלאומי. מה אני אקפקור וזיין? זיין זה לא בינלאומי. מגניב. ג'רר, יא זיין. וויין, אם תוכל להיות איתי רגע, הייתי שמח לשמוע לך מה קרה לכם במונדיאל, ואיך זה שגם אתם, בדומה לרוב הנבחרות האירופאיות, נכשלתם. למה אתה אומר את זה? פרגוואי דווקא הצליחו. פרגוואי זה לא באירופה. אז כנראה שגם הגיאוגרפיה לא הייתי צריך להבריא. בכל מקרה, אני מניח שהיה לך מאוד לא קל לקרוא את העיתון בימים האחרונים. ברור שלא, אין ניקוד. אני לא חושב שיש באנגלית ניקוד. בואנה, בן אדם, אני פספסתי יותר מדי שיעורים בבית ספר, אה? טוב, יש לך בכל זאת איזשהו הסבר מקצועי ליכולת העלובה שהפגנתם? האמת לא, דווקא מול הקבוצה שהתאמנו נגדה, לפני המונדיאל, היינו מצוינים. מול מי התאמנתם? מול השומרים של המלכה. המאמן שלכם קפה לא דווקא אמר שהייתה לכם בעיה של עייפות. ברור, זה לא פשוט לטוס חצי עולם לאפריקה. בגלל הטיסות אנחנו סבלנו מהאנגובר. אתה מתכוון ג'טלג. לא. אני מתכוון הנגובר, אנחנו הנבחרת האנגלית. אני חייב לציין שאתה באמת לא נראה הכי בכושר. למה לא בכושר? זה הבירה השמינית שלי. אני התכוונתי לכדורגל. גם אני, יש פה כדורגל שולחן, תראה איך אני נותן לך בראש. טוב, אני חושב שהצלחתי לקבל את התשובות שרציתי, תודה לוויין רוני. חכה, חכה, גם גבר. בא לך לשחק סיגריה זונה? לא. בא לך להזמין זונה? בפעם אחרת, תודה לוויין רוני. מה? מי אמר אחותי זונה? זו רגע, מי?